אנשים מה קורה, זאת שוב פעם אני מיכל. אז יוטיוברית מחול בשם ספרון ברקר יצרה טרנד סופר מגניב שבו היא שואלת את המשפחה שלה כל מיני שאלות ממש אישיות עליהם שאנשים פוחדים לשאול. אז החלטתי גם לעשות את זה, אבל לשנות את זה קצת ולשאול שאלות שקשורות לקשר שלי עם אחותי סיוון. כי כמו שאתם יודעים, אנחנו מאוד קרובות, ובואו נגיד שסיוון שפכה מלא מידע מעניין, אז אני סופר ממליצה לכם לצפות עד סוף הסרטון, כי אנחנו פתחנו בענק. הסרטון של היום זה שיתוף פעולה ביחד עם אחותי סיוון, גם בערוץ שלה העלינו סרטון ביחד. האמת שאני סופר לחוצה, כי יש לי שאלות ממש ג'וסיות בשבילך. זה שאלות שכאילו, נראה לי שבחיים לא שאלתי אותך. אז אני קצת פוחדת מהתשובה שלך. טוב, את מוכנה? עסקים קליקים. חרפנת אותי, לא, אמרתי להפסיק. טוב. שאלה ראשונה. גנבת לי פעם משהו מהחדר, אם כן מה? כן, ואת יודעת את זה, זה כשהייתי קטנה. מה גנבת? כשהייתי קטנה לקחתי לך דברים. מה לקחת? לא אומרת. נו? תזכי אחר כך. די, אני לא זוכרת, מה לקחתי? פור, סבבה. לא. בגדים? לא. כסף? אבל לא הרבה, אבל ואז גילית ואז החזרתי לך הכל. מה? מתי גיליתי? כשהייתי בת איזה 8. את בחיים לא סיפרת לי את זה. באותה שנה גילית, ואז אמרתי לך שאני משהו מצטערת, ואז החזרתי לך הכל. אז אני לא זוכרת. נכון. מה, כמה כסף לקחת לי? לא הרבה, זה 50 שקל. זה הרגע שהיא ממש רע. יו, אני בהלם, אומי גאד. היום אני לוקחת לכן חטיפים, אבל... נכון, אנחנו יודעות. כן. אבל לא, כסף אני לא לוקחת. מי האחות הכי אהובה עלייך? אין לי אחות אהובה, כאילו כל אחות זה כזה... אני אוהבת אותה במשהו ספציפי. מי האחות שאת הכי מסתדרת איתה? נראה לי שכרגע זאת ענבל. וואלה. אני חשבתי שתגידי יעל. לא. ואז חשבתי אם לא יעל, אז אני. לא. את לא מסתדרת איתי? לא, אני מסתדרת איתכן, אבל ענבל לאחרונה הקשר שלי קצת יותר מתפתח. בלי קשר, אני חייבת להגיד שהשאלות שאני שואלת את סיוון, זה שאלות שכאילו, אנחנו אחיות, אנחנו מאוד פתוחות, זה לא יעליב אותה, וזה לא מעליב אותי. No shade, no drama. אנחנו כל כך סבבה, אז אין לי בעיה. אמא. מה את עושה? שאלה הבאה. האם זה מעצבן או מביך אותך כשחברים שלך מהצבא מדברים עליי? זה קצת מעצבן אותי, אבל זה לא מביך אותי. להפך, אני כאילו כזה, אוקיי, אחותי, זה ממש עבודה קשה, ובלה בלה בלה, ואני מדברת על זה מלא בקטע טוב. זה קצת מעצבן אותי שכאילו מזכירים אותך בכל מקום שאני נמצאת בו, אבל לפעמים אני מבינה את זה. זה באמת? בכל מקום? כאילו, אנשים פשוט מזהים, או אנשים יודעים שכאילו יש לך עוקבים, או שאת ביוטיוב, ושאנשים מכירים אותך, ואז הם כאילו משתמשים בזה. לפעמים כדי לבקש ממני דברים, וזה ממש מעצבן, ואנשים כאלה, אני פשוט מוחקת מהחיים שלי. כאילו שמנצלים אותך. כן. או נגיד, אם אני מגיעה ללנצ'ו, אז מישהו כזה, את אחות שלי, ואני כזה, כן. כאילו כבר רגילה לזה. אני מתארת לעצמי שאם הייתה לי אחות כזאת, נראה לי זה גם היה מעצבן אותי. כן, אבל בסדר, אין מה לעשות. למרות שאת מפרגנת. מי האחות שאת הכי פחות מסתדרת איתה? אין לי אחות כזאת. מי האחות הכי מוצלחת לדעתך? זאת שאלה מתקילה. לפי דעתי, כל אחת מוצלחת בדרך אחרת. נגיד, ענבל מאוד מוצלחת בלימודים, מיכל מאוד מוצלחת בקריירה שלה. אם אפשר לומר. יעל מוצלחת מאוד בצבא לדעתי. כל אחת מאוד מוצלחת בפן מאוד שונה בחיים שלה. במה את חושבת שאת הכי מוצלחת? לא יודעת. I should find out. אני חושבת שאת טובה בהכל. נא. כשאני מתחנפת אליה. אם יכולת לקחת ממני משהו אחד שיהיה לך, מה היית לוקחת? זה יכול להיות כל דבר. פיזי, תכונה. אולי את השמחה שלך. בן אדם מאוד שמח, תמיד. כאילו לא תמיד. לפעמים אתם מודעים לזה גם. יש לי רגשות. היא לוקחת דברים בצורה שונה. אולי גם הייתי לוקחת לה קצת מהעוקבים, אבל כן. מי האחות הכי יפה לדעתך? אני. סתם. אני לגמרי מבינה את זה שבחרת את עצמך, כי אני חושבת שאנחנו צריכים לאהוב את עצמנו. זה לא בכדי שלא לפרגן לחיות שהיא תפסיק עם הגלגים עם החרפן דודי. את מי את יותר אוהבת, אבא או אימא? לא יודעת. תלוי מתי. את אבא אני אוהבת יותר כשהוא ככה, ואת אימא אני אוהבת יותר כשהיא ככה. זה לא שכאילו אני מעדיפה מישהו. האם יצאת עם מישהו בתקופה האחרונה ולא סיפרת לי? כן. מה? מתי? נכון, אמר את זה פה ביוטיוב. אני הייתי בטוחה שאת מתחילה לספר לי. כי זה לא רציני, ואני לא רוצה סתם להגיד דברים שהם לא בהכרח רציניים. אז רגע, את מספרת לי ענבל ויעל ולי לא? כן. למה? ענבל יותר מבינה כי אני מדברת איתה הרבה על בנים. ולמה אני לא מבינה? יש לי חבר 5 שנים. נכון, אבל זה לא חבר עכשיו, זה דברים כאלה ש... דברים מטומטמים שענבל תבין. ויעל זאת יעל, אם אני לא אגיד לה, זה יהיה מוזר. יש מצב שאת לא סומכת עליי? לפעמים אני לא רוצה שתגידי לי עם הדברים. אני בהלם! עכשיו אם את תראה את הסרטון הזה, תהיה כזה, יצאתי משהו? אמא, עזבי, אין לי כלום, אל תדאגי, אין לי חבר. אפשר לדעת כמה פעמים לא סיפרת לי כשיצאתי משהו? לא יכולה לספור את זה עכשיו. לא, אבל לא נראה לי שהרבה פעמים. דווקא הרוב הפעמים את כבר יודעת. שתבינו שעל הנשיקה הראשונה שלה, אני גיליתי כמה שנים אחרי.
והיא בת 20, כאילו, אחותי, עברנו את שלב להסתיר דברים. אני פשוט לא מספרת. אוקיי, אז אני לא אספר לך עם מי אני יוצאת. ניקיטה. אם היה קורה לי חס וחלילה משהו, איך היית מגיבה? היה לי שפשוט הייתי בשוק. האם דיברת עליי עם האחיות האחרות? בטח. זה ידוע שאחיות מרחלות על אחיות. נכון. כן, גם אני לפעמים מדברת עלייך. כן, כשאני רבה איתכן, שזה לא קורה הרבה, אז אני הולכת לאחות השנייה. כי את לא מנה איזה מעצבנת סיוון, ככה וככה וככה. אבל בסופו של יום אנחנו אחיות ונשאר ביחד עד 120, ואין מה לעשות. שתי עוד 100 שנה. אם לא היינו אחיות, את חושבת שהיינו חברות? וואלה, לא יודעת. כי לפעמים אני קצת פריחה. נכון. אבל לא כאילו פריחה רע או משהו כזה. כאילו פשוט בדברים שאני אוהבת, ואני לא יודעת אם מיכל הייתה מתחברת לזה. אז זהו, אני חושבת שאת כן טיפה כזה לפעמים פריחה, אבל את סופר נחמדה. את כאילו בן אדם טוב. אני חושבת שאם היינו באותה כיתה, אני הייתי עפה עלייך. נראה לי שהיינו מסתדרות, ואולי אפילו חברות, וזה בטח היה לי כזה מצחיק, כי את כזה קצת שונה ממני. זה שיש לך ביטחון עצמי, זה לא אומר שאת בן אדם רע. את מבינה, להפך, זה אומר כאילו שאת בן אדם שבטוח בעצמו, ויש לו דעות, ואת עומדת על שלך. וזה מה שאני אוהבת בך, שאת כל כך כאילו יודעת מה את רוצה, ואת הרבה פעמים אומרת דברים נכונים. ובגלל זה אני חושבת שכן היינו חברות. לא הכי טובות, אבל אני כן חושבת שהיינו מסתדרות. האם קינאת בי פעם? נראה לי שכן. במה? זה שיש לך מערכת יחסים מאוד מוצלחת. זה שמצליח לך ביוטיוב, אבל זה גם כי את קוראת את התחת כבר המון המון זמן. יש דברים שכאילו אני מקנה, אבל אני כאילו גם מעריכה אותם. אני גם אומרת כאילו, וואלה, אני מקנה, אבל בקטע טוב. כמו נגיד, בנות שאני רואה נגיד באינסטגרם, אני אומרת, וואלה, הן ממש משפות, אבל אני לא אגיד, איזה יפה היא, איך, אבל היא ככה וככה וככה. לא, איזה יפה היא, איזה כיף לה. כן, לא בקטע כזה של, אוף, בא לי. בקטע של, אוי, יאס, קווין, דוי. כן. זה עדיין מעצבן אותך שאומרים שאני ואת דומות? כן, זה לעד יעצבן אותי, כי זה פשוט מעצבן, כי משווים אותי כל הזמן לאנשים. די. אבל אני זורמת עם זה. למרות שקרן פלס לגמרי מנצחת אותי. היא לא כזה דומה, לא יודעת, תגידו לי אתם. היא קרן פלס. איך את מרגישה לגבי העלייה שלי ביוטיוב בשנים האחרונות? טיל, מצחיק אותי לראות אותה במודעות ואני כזה, זה רגיל בשבילי, זה כאילו לא מוזר בשבילי כי אחותי, אבל בשבילכם זה בטח כזה, אני כזה, מיכל אחותי. דווקא ממש גאה בזה. אני חושבת שזה מגניב שאת משתלטת על היוטיוב לאט לאט. את חושבת שאני מתלבשת יפה? לא. ידעתי שתגידי את זה. יודעת את זה אבל. תמיד שאני רואה אותה, נזהנו, אבל תלבשי משהו אחר, או לא בלה. כאילו לפעמים יש לה בגנים יפים, אבל אני פשוט לא אוהבת איך שהיא מתאימה דברים. אבל זה הסטייל שלה, זה פשוט לא הסטייל שלי כבר. גם אני לא אוהבת את הסטייל שלך. נגיד, האוברול הזה? הוא מוזר. כן, הוא מיוחד, אבל לא הייתי לובשת אותו. לבשתי דברים יותר גרועים מזה. אבל אני אוהבת שיש לך את האומץ הזה. יאללה, אז אני אראה כמו ליצן, מה מי יכול עליי, אה? תקשיבו, היא חופרת על זאת וזאתי וזה מחרפן אותי. האם שיקרת לי פעם? בדוק שיקרתי לך ואני לא זוכרת על מה. אוקיי. מה את חושבת על חבר שלי ניקיטה? האם את שונאת אותו או אוהבת אותו? לא שונאת אותו, סתם לא. הוא משלם. טוב, אני מקווה שהם לא ייפרדו בחיים בערך. האמת שסיוון כל הזמן אומרת לי, יו, אני ממש אוהבת את ניקיטה, הוא חבר מדהים, אני כל כך שמחה בשבילך. תודה. מאחלת לך גם כזה, רק לא אותו אחד, כי אז יהיה ממש מוזר. האם האשמת אותי פעם במשהו שלא עשיתי רק כדי לנקות את עצמך מזה בפני אמא ואבא? בדוק. אבל כאילו, כשהייתי קטנה זה בדוק היה, מי אכל את הבלה בבלה? זה תמיכה, זה בדיוק תמיכה. אני גם מלא פעמים האשמתי אתכם בדברים שאני עשיתי. זה קל. זה קל להאשים את האחות הגדולה, אבל זה גם יותר קל להאשים את האחים הקטנים. אצלנו תמיד האשימו אותי. כאילו אחראית. איי, האחות הבכורה, טוב, יאללה, בוא נדפוק אותה עד הסוף. איך את חושבת שאני שרה? יש לך שירים רציניים שדווקא את שרה ממש נחמד בהם, ויש לך שירים כאילו מוזרים של ראפרים שלא יודעת אם אלרום או משהו שדווקא אני משבת אותם, אבל רואים שאת לא באמת שרה שם. אני אשקול להיות ביונסה, סתם לא, אני לא רוצה להיות זמרת. אוקיי. האם את חושבת שאני נותנת דוגמה טובה בתור אחות בכורה? אני חושבת שיש דברים שלמדתי יותר נגיד ממינבל דווקא ולא ממך, אבל זה כי דברים שאת לא התנסית בהם או כאילו יודעת אותם. ואת הלכת בדרך די שונה ואת התפתחת בדברים מסוימים מאוחר יותר. ואז כן לקחתי דוגמה מינבל, כי כאילו היא ניסתה דברים גם בדרך אחרת. כאילו כן, יש לך דברים כאילו מאוד טובים שאני יכולה ללמוד ממך. בעיקר נגיד הדרך שלה בצבא, שזה משהו שנגיד מאוד לקחתי, וכשאנשים נגיד שואלים אותי מה אחותי עשתה בצבא, אז אני תמיד כזה, היא עשתה ככה, אבל אז היא דיברה לי ככה. די, תמשיכי, די, תרימי לי. תרימי, יחתי, קדימה. האם את חושבת שאני משחקת טוב? לפעמים משחק מוגזם, אבל זה כי זה הסוג של סרטון, ווואלה, אם היית נכנסת לזה סדרה, אז נראה לי שזה דווקא יכול להיות
טוב כאילו, באחלה. תודה. האם את חושבת שאני כבר מבוגרת ואני צריכה כבר להתחתן וללדת ילדים? לא. היא כולה בת 25. נכון, אנשים בגיל 27 מביאים ילד ראשון, אבל היא יכולה גם להביא בגיל 35, הכל טוב, וההורים שלי הביאו אותי בגיל די מאוחר. הביציות מתקתקות. איך אומרים את זה? אין מושג. השעון מתקתק? כן. איך אני רוקדת בעינייך? טעון שיפור. אבל את לא נוראית. גם אני לא רוקדת כזה מוחר. אני נראית כמו איזה בימה טיבטי. למרות שלא נכון. את עושה טיקטוקים כזה. I'm a savage. אני לא יודעת לעשות. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. מה את חושבת על העבודה שלי? מה, יוטיוב יאנו? כן. שזה עבודה ממש מגניבה. גם היא יוטיוברית, אז מן הסתם ש... אני לא אקח את זה בתור נראה לי קריירה, נראה לי שאני הולכת ללמוד ולעשות דברים אחרים, אבל היא באמת פיתחה את זה בתור כאילו משהו מאוד מאוד גדול וזה מאוד מאוד מצליח. טפו טפו טפו, למרות שגם אני למדתי כאילו. מה הדבר שאת הכי שונאת שאני עושה? את הקליקים האלה, בוא נתחיל בזה. אני שונאת דברים כאלה באמת. את שאת משתיקה את כולנו כשאת מצלמת סרטון? לא יודעת, כאילו דברים כאלה מעצבנים כאלה. אם היית מגלה שחבר שלי חס וחלילה בוגד בי, מה היית עושה? אז הייתי מספרת לך, כי זה הכי חשוב בקום. I love you so much! מה הדבר שאת הכי אוהבת בי? שאת לא מבטרת. אנשים יכולים להוריד אותך או לדבר עלייך הרע. בוא נגיד, את קרינג'ת, את קרינג'ת, אבל את כזה ביפ. אני ממשיכה לעשות מה שאני אוהבת, וזה ממש כאילו, זה קשה. אנשים לא מבינים כמה זה קשה להיות ביוטיוב ולהיות ברשתות חברתיות ולספוג כאילו מלא שנאה או מילים לא יפות גם בפנים ולהמשיך הלאה וכאילו להמשיך לעשות מה שטוב לך, כי אנשים אחרים כן אוהבים את זה. וזה משהו שבאמת אנשים לא מעריכים מספיק. במה אני יותר גרועה ממך? באיפור. מה? אני הרבה יותר טובה ממך באיפור. א', את לא. סליחה? רגע, עכשיו רצינית כאילו? כן, סבתא אמרה לי, מיכל מאפרת אותך, אני כזה לא תודה. אוקיי, במה אני יותר טובה ממך? את מצפה שאני אגיד באיפור. לא, במה אני יותר טובה ממך? יוטיוב, רשתות חברתיות, לשמור על קשר עם חברים. אוקיי, סבבה, נקבל. היית רוצה להיות האחות הבכורה במקומי? לא. תמיד האחים הבכורים הם השפני ניסיון. האחים הקטנים, הם מקרבים זוהרים בקלות יותר. אם היית יכולה לבחור אם להיות אחות תאומה, יש לה אחות תאומה למי שלא יודע, קוראים לה יעל, או לא להיות אחות תאומה, במה היית בוחרת? כשהייתי קטנה הייתי אומרת לך, לא בא, אני אחות תאומה, אבל אין לה אחות תאומה. אני ויעל שונות, ואנחנו לא החיות תאומות הכי אותו דבר. את לא הייתי מוותרת עליה, זה קשר מוזר. החיות התאומות הכי טובות שראיתי. לא אני מספיק. מקנה, אני לפעמים רוצה להיות ככה עם ענבל. ענבל כאילו בת 23, היא קרובה לגיל שלי. שאלה אחרונה. אם היית יכולה לבחור להחליף אותי, במי היית בוחרת שתהיה אחותך? הכרתי איזה מישהו ממש חמודה, ילדה קטנה כזאת, והיא הייתה אולי אחות טובה יכולה להיות. אבל לא, לא נראה לי שאני חחליף. מישהו מכן. אה, זו התשובה שרציתי. רציתי שתגידי. מה, נראה לך שאני אחליף אותך במישהי? גם בכל זמרת אחרת לא. לא, מה, זה מוזר. כאילו, בסדר, מה, אנשים כאילו סלב בכאלה, נחמד והכל, אבל אני בטוחה שהם מתנהגים כמוה. הייתי רוצה שאריאנה תהיה אחותי, אבל לא הייתי מחליפה אותה. לא הייתי רוצה שאריאנה תהיה אחותי. באמת? כן, זה נראה לי מגזם, זה נראה לי מפחיד מדי. וואי, זה נראה לי שכאילו כל הזמן היה צלמים בבית שלנו. כן, או שכאילו ממש ינצלו אותי בשביל אחותי, וזה באמת מעצבן. הייתי רוצה אבל שאריאנה תהיה חברה שלי. כן, חברה סבבה, אבל לא כאילו אחות. כי אז היו כאילו... לא צריכה אותה בבית. הורגים אותנו. כן. תארי לך להיות אחות של מישהי ממש מפורסמת, זה נראה לי כזה... לא נכון, אני לא כזאת. מקווה שתהיי יותר מפורסמת. החיים שלנו פשוטים. פשוטים עד שמגיעים לפה ילדים קטנים. ישראל, אנחנו לא איזה נועה קירל, היא הטופ ושל הטופ פה. כאילו בטח כל הזמן צלמים. אני מועדת בנועה, תתחתני איתי. אני גם, אני חולה עליה, אני רוצה... תתחתן איתי. יש לך את נגיעיתה. לא, את יודעת שאני ונועה זה אהבה. זה כל השאלות! לכו לסרטון בערוץ של סיוון, שמתי לכם קישור בתיבת מידע למטה. אם הגעתם עד לפה, תגיבו. חתול. פרגנו לנו בלייק לסרטון אם אתם רוצים עוד סרטונים עם סיוון, ותרשמו לערוצים שלנו, תפעילו את הפעמון רק אם בא לכם. מקוות שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי. ביי יוש! איזה זורם. נכון. מה את עושה? וואי, חמי בטירוף. צילמנו תמונות, נעלה את זה לאינסטגרם. וואי, אנחנו באוטו וממש חם פה, וסגרנו את הדלתות בשבילכם כדי שלא יהיה רעש, אבל החלון פתוח. קיצר, ביי, אני מזיעה.